שלום, אני רוצה להסביר כיצד נכנסים לענן החינוכי של משרד החינוך, למערכת המודל, ששם מתנהל הקורסים שלנו במרכזי הפסגה. אנחנו נכנסים לגוגל, כותבים מרכז פסגת צפת. בצד ימין כאן יש את הסמן של הענן החינוכי, לוחצים עליו. מגיעים לכניסה למערכת המודל. אנחנו מקישים שוב. הגענו לדף הענן החינוכי, אנחנו מגלגלים מעט למטה, יש לנו כאן קישור לאגף להכשרת עובדי הוראה מרכז פסגה. אנחנו מקישים שוב. כאן מתבצעת ההזדהות שלנו, הזדהות משתמש, שזה אומר מספר הזהות שלנו, קוד משתמש וסיסמה. זו המערכת שמשרד החינוך הנפיק לנו, הזהות שלנו. זה אומר שכאשר אנחנו נכנסים לתלוש השכר, אנחנו משתמשים בהזדהות הזאת. אם אנחנו נכנסים למנדסנט, זו ההזדהות שלנו. לדוחות שלנו, זו ההזדהות. במידה ואין לנו או שכחנו, אנחנו יכולים להתקשר לטלפון הנ"ל, והם ינפיקו לנו שם סיסמה ומשתמש, או לדואל, והם ישלחו לנו את זה בדואל, את השם סיסמה ומשתמש. במידה ואיננו עובדי הוראת משרד החינוך, עלינו לחזור לענן החינוכי. יש לנו קישור לרישום למערכת המודל למי שאינו עובד משרד החינוך. אני מראה. ממלאים את הטופס, כותבים את כל הפרטים, והפרטים מגיעים אליכם. משרד החינוך מנפיק שם משתמש וסיסמה חדשים. כעת אני אסביר כיצד נכנסים למערכת ומזדהים, ומה אנחנו רואים כשנכנסים למערכת המודל. כעת אני אזדהה עם הפרטים שלי ואראה לכם כיצד נכנסים. כאן כולם מקבלים את ניהול הלמידה, נכנסים לקורסים שלי, הקורסים שאליהם אני משוייך, אני רואה את הקורסים. המרצה מכניס לתוך הקורסים את המטלות, את הדברים שהם רלוונטיים למה שאני לומד, מה אני צריך לעשות, הכל נמצא לי כאן. אני אשמח אם יהיה לכם שאלות או בקשות, אני לרשותכם במרכז פסגת צפת. כל שאלה, כל בקשה, שיהיה לכם בהצלחה.